8 בחוץ. ארבע ושתיים בחוץ. Oh!
44. ואחד כחול שתי דקות. וארבע בחוץ. תשע. Yeah.
25. ארבע בחוץ. שלוש. חילוף שוער בחולון, אחד נכנס. ארבע בחוץ. לא, אין זריקה, אין זריקה. ואחד בחוץ. שתיים. חמש עשרה.
15 בחוץ. ארבע בחוץ.
שלוש בחוץ. שתי דקות חמש טעות. שתי דקות שלוש צהוב.
8. גול.
15 בחוץ. שמונה בחוץ.